עשר. כל דקה היא מתוכננת. תשע. בהצלחת המשימה להביא את הלוויין לשמיים. שבע. זוגות קינות. שש. ההתרגשות היא עצומה, אין לי דרך לתאר אותה. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. לוויין באוויר. אנחנו רואים את הלוויין ימים בודדים לפני שהוא מזווד לתוך החיפוי שרואים אותו שם בקצה. כמה זמן לוקח לשים לו את החופה ולשים אותו בשלב שלישי? זה בערך שלושה שבועות מהיום, אנחנו נהיה מוכנים לרגע השיגור. מהרגע שהטיל יצא, עכשיו כל האחריות וכל הסמכות ועד המכלול הזה. שלוש, שתיים, אחד, טיל יצא. סוף מנוע. הצטה. הצטה. נכנס לפוליגון. אנחנו נמצאים בחדר השילובים של מפעל חלל של התעשייה האווירית ביהוד. ובחדר הזה מבצעים את כל השילובים וההרכבות והאינטגרציות של כל הרכיבים של הלוויין. שיגור הוא אירוע מאוד טראומטי ללוויין, זה כלול בהרבה הרעדות, בהרבה רעש, גלי קול אקוסטיים מאוד מאוד חזקים שיכולים לפגוע בחלק מהרכיבים של הלוויין. מגלתי תוך כדי הבנייה צריך לבנות אותו בצורה מאוד חזקה, לוודא ששום רכיב לא יזוז מהמקום, שהוא מסוגל לעמוד בעומסים שמופעלים עליו בתהליך השיגור. הוא מכיל טלסקופ מאוד ארוך, עם הרבה מראות, ציר אופטי מאוד גדול, שהמטרה שלו היא לצלם את הקרקע. מכאן לוקחים את הלוויין, אורזים אותו בצורה סטרילית והרמטית, משנעים אותו לאתר השיגור. היכולת לבצע שיגור לוויין ביום מסוים היא תלויה בהרבה מאוד גורמים ואנשים וגופים שבסוף לוקחים חלק בתהליך הזה שקצת קשה להבין אותו דרך המסכי הווידאו. המשימה שלנו בסוף במנהלת הלוויינות במפאת היא לסנכרן בין כל הגופים וכל הפעילויות לכדי קונצרט אחד שמסתיים בסוף בלוויין בשמיים, בקליטת תקינה שלו ובליווי הלוויין לאורך כל אורך חייו עד בעצם סיום חייו. כולם מתחים תקינים. אותנו הקורונה לא עצרה. שמרנו על הצוותים ההנדסיים לצד השלמת הבדיקות הקרקעיות האחרונות לפני השיגור. לוויין באוויר. טיל באוויר. השיגור עצמו היה שיגור שאפשר לומר שהוא ללא דופי. לשגר לוויין זה להביא את מיטב הטכנולוגיה למגדל בגובה של 8 קומות שנמצא מאחריי, לתזמן אותו בציר הזמן ולהביא את היכולת של מיטב התעשייה הביטחונית במדינת ישראל לנקודת זמן אחת בו הלוויין הזה יכול לעלות אל על על משגר המופלא שנמצא כאן. מבצע טכנולוגי מדהים שהתחיל לפני מספר שנים בעבודה מאומצת, יצירתית, נחושה, בהובלת מנהל התוכנית הלוויינות במפאת והתעשייה האווירית כקבלן ראשי, עם שיתוף פעולה כצוות אחד של מגוון תעשיות ביטחוניות, אלביט, רפאל ותומר. הדגמנו עוד פעם את עוצמתה של התעשייה הביטחונית במשרד הביטחון, שבאמת מוכיחים שוב ושוב את התרומה המהותית לביטחון המדינה ולעניותה הטכנולוגית.